הרבה הרבה מאוד שנים, ועמית כרגלו ידע להתקשר להגיד זהו, יש טיול בתאריך הזה ותארגנו, אז אנחנו כמובן בשמחה. אני קצת רוצה להגיד לכם מה אנחנו מתכננים ומה אני חשבתי. כמו שאתם יודעים, כל דבר זה בסיס לשינויים, אתם מועדים. בגדול אנחנו הולכים כעמיתים לטיולים, כמו שעמית אמר לאיזה מישהו פה שהוא רצה שידריך, אמר לו, אנחנו, החבר'ה פה זה סיירת מטכ"ל, צריכים ללכת מהר, אז הוא אמר לו, סליחה, אני בן 68, לא מתאים לי ככה. אז אני יודעת שיש את אלה שאוהבים את הטיולים של להתחיל וללכת הרבה, אז יש לנו ללכת, אלה שנורא רוצים ללכת. יחד עם זה, אני חושבת שיהיה נחמד שקצת תשמעו יותר מה כן רואים פה למי שפחות מכיר, וגם למי שכן מכיר, מה שיש לנו, מה שיש לנו. אז אני מבחינתי תלויה להסברים ולהדריך, כמה שתרצו. אני אעצור. מה? אז אני אומרת, אני כן אעצור. תקדישי הרבה להסברים. בעיקר את החלק, אני אומרת, הגיאוגרפי, דמוגרפי, אקטואליה של כל מה שיש לנו כאן. מישהו אמר היה בשריפה, אז נראה לכם אחר כך איך אנחנו כמעט נשרפנו וכולי, וגם על עכשיו, מאז השביל אוקטובר. אבל קצת בעצם על מה אנחנו הולכים. אנחנו נמצאים על הר גילון. הר גילון יושבים בו מאז שנת 1980 שני יישובים. גילון זה המערבי יותר, צורית זה המזרחי יותר. אנחנו כרגע בתוך צורית. שני היישובים האלה כשהתחילו היו במריבות יותר גרוע מחמאס ישראל. רק ממש בשנים המלחמה הזאת גרמה לאיזשהו איחוד. היום אם אתם גם תלכו אתם לא תודיעו מי זה הבית, כי היישובים התרחבו. על מה רבתם? על מה לא רבו. אבל הריב הראשון היה אפילו מי הסוכנות תעשה בהתחלה, אתה יודע, תביא את השביל אליה, ומי הגנרטור יהיה הראשון, ואחר כך, אתה יודע, היה הסכמה שיהיה עד היום, אתה מבין, אם הבית כנסת יבואו להתפלל מגילון גם אלינו או לא. בקיצור, מה שרק אפשר. זה אותה אוכלוסייה? לא, כן, אותה אוכלוסייה, ויגידו לך שמה פתאום, אותה אוכלוסייה בדיוק. ובקיצור, גם אם נלך, אז אתם לא, אי אפשר לדעת היום מי שמטייל, מי הבית האחרון של צורית ומי הבית האחרון של גילון, כי היום הם התחברו, כאילו לאט לאט היישובים בהרחבות שלהם התחברו. אז באמת אי אפשר לדעת, תכלס אין שום הבדל, אבל עדיין יש מלחמות אגו, ומי שעבר, כן, אפילו על השער למשל, יש כאן שער צהוב שבדיוק שבוע שעבר הייתה תאונה, מישהו, איזה חשמלאי נכנס בשער הצהוב ורס אותו, אז אפילו על זה יש, זה שער אחד בצורית גילון, אז מי משלם את זה מי זה, ואז לא עושים ביחד שבועות, ולא עושים, זה לא משנה. בסך הכל כולם אנשים מקסימים ונחמדים. כיום יש בערך, יש 250 משפחות אצלנו בצורית, ובערך 300 בגילון. אנחנו היום שביל הסובב שאנחנו הולכים אותו, שאני אחרי זה תכף אפרט עליו משהו, חלק גדול ממנו, של כמעט 2 קילומטר או יותר, לצערנו כשנעשה את זה בשנה הבאה, התוואי יצטרך להשתנות. כל ההרחבה החדשה של צורית הולכת פה לכיוון גילון, לכיוון צפון, על כל השטח הירוק שבעצם בו עובר החלק הזה של הסובב בצורית. אז יהיה שם בתי ועוד, או שהשביל פשוט ירד, ירד מפלס אחד. יש לו שם לקטע הצפוני של השביל? לא, שביל. אין לו, כי זה שביל שעוד פעם, שאנחנו כאילו עשינו אותו. שפשוט צבר. עכשיו, יש ביקוש שזה גדל, היישוב גדל, למרות המלחמות, למרות הטילים. יש ביקוש מאוד. האיסור כאן מאוד יקר. אגב, צורית וגילון הם גם מתוך יישובי משגב, שאם אחר כך נדבר על משגב ושנראה, זה בגדול היישובים היותר פעם נחשבו, היום כבר פחות, היותר יוקרתיים, היותר במיקום מוצלח, כי הוא, כאילו, כל אחד בהסתכלות שלו כמובן, כי הוא קרוב לכביש 85, קרוב ליציאה, אז היה לזה הרבה יותר עדיפויות, ואז תמיד הבתים היקרים יותר היו בשני היישובים האלה. אתה יודע, גם מבחינת הבני ביתך, גם מבחינת, לא היה כאן בניות מרוכזות אף פעם, אלא תמיד בני ביתך, וגם היום, היום עולה לקנות כאן מגרש של חצי דונם, עוד פעם, זה לא לקנות, כי זה המנהל בכלל, אבל חצי דונם לפיתוח עולה פה עכשיו נגיד 1.2 מיליון בהרחבה של גילון שממש מתחילים עכשיו. זאת אומרת שזה סכומים מאוד גבוהים. הבן שלי שבונה בכמון, שזה גם שייך, אנחנו נראה את זה מתצפית אחרת, אז שם נגיד עוד עלה 800, או במקומות אחרים במשגב פחות. אז יש ביקוש מאוד גדול. פה, ביישובים שלנו עכשיו הולך להיות כאן 56 מגרשים.
מתמלאים בצ'יק, והמון לא מקבלים, לא זוכים בהגרלה. את יכולה להגיד ש-99 כשהגענו, הביקוש עלינו. זהו, עכשיו משהו רגע כן על השביל, ואחר כך עוד קצת על מה שיש כאן, שגם נדבר על זה תוך כדי ההליכה. השביל, נתחיל מזה לפני זה. גילון עלו על גבעה בחלק המערבי, צורית עלו על הגבעה כאן. אנחנו עלינו כמה חודשים אחריהם, זאת אומרת, אני לא מהמקימים, אבל עלינו כמה חודשים אחריהם. ובגדול, גילון יש להם כאילו מיקום יפה לנמל, צורית הרבה יותר יפה מבחינת הטבע. ואז יש כאן שביל שאנחנו בעצם מתחילים, שכבר צורית עלתה ב-81, והמשפחות הראשונות עלו עם תינוקות וכולי, אז השנת בר מצווה הראשונה, אצלנו כל שנת בר מצווה עושים פרויקט טבע ביישוב, והשנת בר מצווה הראשונה פרצו עם בחור שקוראים לו נני, נני ברק, שפרץ פה כבר כמה דרכים, שמי ששאל אותי דרכים לפייפיות פה עוד ללכת, אז התחיל עם השנת בר מצווה ופרצו את שביל ילדי צורית, זה מה שאנחנו הולכים ללכת עכשיו. זה שביל של 2.5 קילומטר, שהוא שביל טיול, בסדר? לא שביל שאופניים נוסעים בו, ולא גם שיש בו קטעים שאתה יכול ללכת עם עגלות. אז הוא נוח, אבל יש בו קטעים שצריכים לעבור אבנים וכו'. הוא הרבה יותר יפה מבחינת מה שהוא מכיל בו, כולל הדברים שאתם תראו, כולל צנירים, הרבה מאוד דברים שיש מסביב. והשביל הזה הסתיים כשהוא הקיף בעצם את דרום ומזרח של צורית, כי זה מה שהיה, לא היה מעבר לזה שום דבר בצורית. בשנת 2010, מאז התחיל להירקם, או קצת אחרי זה, הרעיון של שביל סובב צורית גילון, שכמו שאתם יודעים, לעשות ביחד, כפי שהתחלתי להגיד, צורית גילון, זה היה חריג ביותר. בשנת 2016, על ידי באמת צוות משותף של צורית גילון, הרבה יותר צוריתניקים מאשר גילון, נפרץ השביל הזה, שבעצם התוואי שלו זה תוואי שנקבע על ידי תושבי צורית גילון, איפה הוא יהיה. המשוגעים לדבר גייסו את הקרן הקיימת ועוד דברים שעזרו בסלילה שלו. עידו היה יותר פיזית, כי שם היה ממש צריך לחתוך כאילו כל הזמן דברים, או עד היום אנחנו עוברים וצריכים כל הזמן הקוצים, ששאלה אותי מישהי לבוא עם סנדלים, אז פשוט קוצים חלק מהדרך, עוד יש קוצים שעולים על השבילים, וצריך כל הזמן ללכת ולתחזק אותו, זה 14 קילומטר של תחזק. אני אישית הייתי בצוות שהיה יותר לבנות הדרכות, לעשות שהמשפחות שבאות, שיכולו להיות להם ששמים איזו אפליקציה ויכולים לקבל איזשהו הסבר. יש גם איזשהו קטע שאנחנו כמה מדריכים לשעבר בצעירותנו, כשהיינו בצבא, לא ב-50 שנה האחרונות, אז הדרכנו כמה דברים על מה שרואים ועל מה שיש. אז זה אומר שככה, אנחנו הולכים, כמו שאמרתי, בערך 2.5 קילומטר, קצת יותר, כי קצת מתחברים לשביל ילדי צורית. השביל מתחבר באיזשהו שלב לשביל הסובב, ושם אנחנו גם בעצם נעשה איזושהי הפסקת קצרה של בוקר להתיישב, כי לפני זה אין לנו מקומות לשבת יותר. שם גם למי שישתה, כדאי שתשתו הרבה מים. אני השארתי שם את האוטו שלי עם עוד בערך 15 יותר 20 ליטר מים, אז אפשר יהיה למלא חזרה את הבקבוקים שלכם. ומשם אנחנו בעצם עולים על הסובב, שזה דרך יותר נוחה. אבל גם, שלא תבינו, נוחה זה לא ככה. זה עדיין עליות וירידות, אבל שביל נוח. שאנחנו נסיים אותו במקום היפה שנקרא מצפור מיכל. אנחנו, כמו מי שאמרה כאן קודם, הכל לזכר לזכר, השם הזה לזכר. לצערנו פה, בשביל היל של ידי צורית, עוד מעט יהיה עוד לזכר. בחור מדהים שלנו נהרג עכשיו בשביעי באוקטובר, ועכשיו הולכים לעשות גם עוד איזשהו מצפור שיהיה גם כרגע, גם במסגרת שוב אותה מלחמות היהודים, יש הרבה אי הסכמות לעשות לזכר ביישובים, כי לא רוצים שכשאנשים יטיילו בטבע, יהיה כל הזמן לזכר לזכר. אז עד עכשיו לא היה ממש כאלה, למעט חיילת שהייתה אז שקוראים לה מיכל, שזה מצפור מיכל, ועכשיו כבר קצת משרקחים לדברים האלה, וגם פה יהיה תכף מצפור יובל. אז זה לגבי עוד פעם המסלול. אין לנו, תבינו רגע, אין מקורות מים במסלול, מבחינת גם לשתות. יש פה ברז על יד השירותים שכדאי למי שעוד לא מילא מים. אין מים, שגם אמרו, אין פה, יש פה המון
בורות מים שלא עכשיו, בתקופה הזאת הם יבשים כמובן לגמרי, הם גם לא על הציר, הם במקומות מאוד מסובכים. אם מישהו באמת ירצה פעם עוד פעם לטייל, אז אתם באמת מוזמנים, הטלפון שלי בקבוצה, אז זה טיול אחר, הוא לא על הסובב, שיש כל מיני בורות או עתיקות ביזנטיים שמצאו. יש כאן מה שהיום עמית ואתה, נכון, גם ביחד חיפשתם נורא. יש כאן משפחה אחת בגילון, אנחנו פשוט שנגיע לזה, שיש להם פה מטע שלהם, מטע זיתים גדול, והם גילו איזשהו בור, והם חפרו אותו וכו', וממלאים אותו לפעמים במים, אז אפשר בעצם להגיע לשם גם עכשיו. זאת אומרת, כשהולכים, אז יש קטע אחר, אם לא רוצים לצעוד דווקא בסובב, אז אפשר להגיע לשלוחה, מעל איפה שעכשיו חיפשתם דברים. אז יש כאן עוד כמה דברים, אבל אין כאן, זה לא מעיינות ולא מקום שאפשר כאילו לטבול. אנחנו לא נלך, כי לא בגלל שזה תשעה באב, עשרת הימים או כל מה שזה קשור, פשוט אין כאן מה, אין שום דבר, אין דבר שזה עושה את זה. שזה עוד עשה לא בעשה. אבל המסלול הוא יפה ואני בטוחה שתהנו. תמר, תגיד כל פעם איפה שמתה הפסקה גדולה לאחר בוקר, בוצר. אז אני אומרת, אנחנו בערך, אני מעריכה, תראה, זה שעתיים בהליכה יותר נינוחה, זה יכול גם לקחת פחות. אנחנו עושים את זה בתחת, כן, סביבות עשר ליד החרוב הגדול. יכול להיות שאנחנו נעצור בצניר, נראה מה שיש, שזה קצת לפני זה. אבל לפני זה פשוט... נכון, אז אני אומרת, זה באחד משניהם. בחרוב פשוט הבאתי את האוטו והבאתי שם מלא מחצלות, אז יהיה שם יותר נוח אם לא נעצור בצניר, אבל זהו, אז אנחנו מתחילים. אז אנחנו דום, אבל שוב, לכל מי שאלף יחליט שבא לו להשלים את כן את ה-14 קילומטר, ולא פחות, אז מגילון, אתם רואים שם את הבתים של גילון? אנחנו עושים את ה-20, נכון? אז השביל חוזר ובעצם מגיע הנה, בסדר? זה הסובב. כמו שאמרתי לכם, והסובב עצמו עולה, כי הוא הולך על נוח, כמו שאנחנו עכשיו הלכנו, אז בעצם הסובב מתחיל ללכת בתוך הישוב ולא ככה. כשאני בחרתי שאנחנו נלך עכשיו, בחרנו פה בדרך לאורך המצוק, רק משהו שאתם כן רואים, אנחנו נעצור על זה בנקודת הספיד ונדבר על זה אחרי זה קצת יותר למי שרואה. הכפר הקרוב אלינו זה שעב, כפר שבעצם לא היה ככה ולא כזה גדול ולא עם אותם התושבים שהיום נמצאים בו. כמו פה. עד 48 פה לא היו כפרים ערבים. פה לא היה פעם. נכון, אבל שם היה, אני אומרת, כל האזור מתחתנו היו כאן עשרות כפרים ערבים עד 48, שכולם ברחו, היה כאן הרבה קרבות ש... שוב, לא ניכנס אליהם כרגע. חלקם, עוד כפר אולי שזה כן רלוונטי, אחריו רואים עוד כפר גדול שזה קבול. קבול. אז נכון, אתם עברתם עם כביש 70 לידו. עכשיו, הכפרים... בחוצה, מים אל ים. אנחנו מכנים. נכון, עברנו שם. עברנו בקבול, עלינו למעלה, להרית. עברנו שם ועלינו... להרית שם. לא להרית, עלינו למנוף. למנוף? עלינו, לא, עלינו משם לכיוון מנוף. רגע, נעשה לך סדר. כן. עלינו משם לכיוון הרכס, לא הקרוב. כן. רגע, נעשה לכם רגע סדר כדי שלא תבלבל בינם. אוקיי. פה מולנו זה היישוב יעד, מעל שם זה יעד. נכון, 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 יעד. יעד זה הרכס. ועם הציר של הביוב פה למטה. כן, אחר כך יעד זה... יעד על הרכס פה למטה. יעד, עכשיו, מעליו יש רכס גבוה יותר. כן. שם יושבים היישובים מנוף, שכניה וקורנית. כשעלינו במסלול, אז היה עולים לכיוון מנוף שם. מנוף, הדרומי יותר, כן. ואז עולים לשם. זה הר עצמון שם? שם זה הר עצמון, אנחנו פשוט נהיה יותר מזרחה, יש נקודת תצפית יותר יפה. אני לא רוצה רגע לעצור כאן. מתחתנו, אגב, זה נחל חילזון, שיטפונות קשים בחורף. אם אתם זוכרים על החייל שנהרג, ועוד כל מיני אסונות שקרו כאן שלא דיברו עליהם. רואים את הכביש שמטפס לכיוון המועצה האזורית משגב, ויישובים שהם בתוך משגב. איפה זה תפן? מתחת, לא כשהוא. לא תפן, צריכה להיות בבלתי תפן, לשם. סגב. לשם אנחנו גם נראה, זה, אם אתה תסתכל, אתה בקו כזה שאני מראה לך, נראה את זה יותר טוב מפה, אתה רואה שם את עצמון, וזה שמאלה יותר. איפה שאתה רואה בעצם בתים שם. הגדולים, כן, זה לשם. שם זה זור התעשייה תרביון, אבל שם זה סכנין. זה סכנין. סכנין. שקרנים. יד מאוד, יד מאוד. דיברתי בישהו מסכנין, שיקר לי בפרצוף. מה זה למטה כאן? מה זה אישהו כאן? מה אתם לי? מה הם ציור ביד? זה הכי חשוב, אם אבל בואו תעמדו פה יובל, אחורה בוא אני רוצה להצטלם יובל, בוא אחר כך תגיד שבנופשים לא מתפיסים אותך כמו שרציתי לצלם יש פקודות מטכ"ל
היישוב פה למה? ילדי היישוב כשהיו את זה. אני רוצה רק להמשיך משהו על מה שהתחלתי להגיד קודם סביב שעב. שעב היה כפר מאוד קטן ב-48, שאחר כך הביאו אליו כל מיני חמולות מכמה כפרים בכלל בסביבה שנעזבו, או אפילו כאלה שגרים. אגב, גם כבול יש הרבה כאלה, מה שאתה אמרת. אז היום הכפר הוא גם בנוי, כן, שעטנס כזה, כפר בעיקרון יחסית שקט ונוח, אבל נדבר על מה לא שקט בהמשך. לגובה אני רואה בסך הכל. כן, יש כאן, עכשיו מתחילה ממש, יש שם, אתה רואה, כל הרחבה שלהם, ובנייה כבר מתחילה יותר לגובה. יש כאן, אגב, למי שאוהב כאן לתייד, יש כאן בחור, כמובן מהכפר, ערבי שעוסק במחזור ובונה כל מיני דברים רק הוא היה מוסכניק והוא עושה דברים מאמנים. יש לו היום מה שנקרא מוזיאון האקולוגי בשעב, מאוד מומלץ להיכנס פעם למי שעובר, זה חוויה אדירה. עוד משהו על מסגב על היישובים, אנחנו נראה את זה מסביב, כי כמה אנשים עשו לה יש לי בלגן, חשבתי שנדבר על זה יותר בצפון אחרי שתראו, אבל כל היישוב היהודי בגליל, בגליל הזה, בעצם התחיל דווקא עם מה שנקרא מבצע סוס, שהיה של אריק שרון עוד לפני, בשנות ה-65-66, של יישוב כרמיאל כמרכז, ואז היה את הרעיונות של המצפים. המצפים עצמם התחילו רק בשנות ה-80, במפות הראשונות היו שלושה גושים. גוש למה הדרום יותר, גוש סגב שנקרא, היה גוש צלמון והיה גוש תפן למעלה. כאילו מה שהיום גם נמצא חרשים, פלח, מי שקישור, סיפר לי קודם שהוא גר שם. יש גם את החצי של... אני למשל, כשהייתי בצבא חיילת, טיפשנו לחרשים, ואז שזה ממש היה ככה, עידו ואני היינו חברים סתם, ודיברנו עליה בעזה, בג'בליה, אני באתי אליו בטרמפים, אמרתי לו, מצאתי לנו מקום שנגור שנהיה גדולים, בני 18, כי אז רק היה הר ואת התוכנית. מי שמכיר את ארנון סופר, את השם לפחות, אז הוא זה שהדריך והראה לנו את זה והסביר על חשיבות ייעוד הגליל, ואז הוא אמר על כל מקום כזה יקום והסביר כמה זה חשוב וכו', ואז אמרתי לו, מצאתי לנו מקום שנגור וזה יהיה ההר. אז לקח לנו כמה שנים כי רציתי עוד כל מיני מקומות לגור, אבל אנחנו כבר 25 שנה פה, לפני זה רציתי ליישב את מצפה רמון, כל מיני רעיונות. אז עכשיו, היישובים כאן... יפה שהכל הולך אחרייך, זה לא ברור כמובן אליו. בואי, מודה על האמת. אז אתמול היה, מישהו העביר לנו חבר אתמול איזה מערכון של ציפי שביט. לא יודעת אם מישהו ראה, מישהו העביר לי מערכון של ציפי שביט, שהיא מספרת איך היא 50 שנה חיה עם בעלה. אז היא אומרת, ראיתם את זה? אני ראיתי. זהו, אז היא אומרת שם, אני עשיתי איתו הסכם שהכרנו. אתה מחליט את כל ההחלטות הגדולות בחיים, אני רק את הקטנות, וככה אנחנו מסתדרים. ואז הם מדברים, אז אומרים, ואז היא קשת אותו, איזה החלטה גדולה הייתה בחיים? לא היו, כל החלטות היו קטנות. אז אגב, עכשיו מסגב. מסגב, אמרו, היו אמנם שלושה גושים, בפועל אין היום שלושה גושים. יש מועצה... אגב, 3.5, כי יש גם את רכס טורען, שזה 3 יישובים. נכון, והוא לא היה קשור אלינו. כן, קשור לתוכנית... קשור היה באותה אז. באותו זמן. אוקיי. בכל מקרה, מתוך היישובים האלה, המועצה האזורית מסגב, שהוקמה, אם אתם נסתכל עכשיו על החורשה, אתם רואים פה כביש מתפתל מתחת. רואים כאן את היישוב שורשים, שהוא יישוב כמונו, מבחינה הזאת ששייך, כולם יישובים קהילתיים אותו דבר. יש קצת הבדל, למשל צורית וגילון זה יישובים חילוניים לגמרי. אין דתיים, אין אנשים דתיים שגרים בצורית גילון, למרות שכמו שראיתם יש בית כנסת וכולי. יש ועדת קבלה? יש ועדת קבלה גם היום. גם היום? גם היום. עכשיו, למשל שורשים בנוי בעיקר הרבה יותר מדתיים, אבל זה לא כמו מורשת, נכון, גם רפורמים וגם לא, אבל הוא גם יישוב יותר אמריקאי, לא ניכנס, אבל יש שם גם דתיים. היישוב מורשת, שכמובן לא רואים אותו כאן כי זה רחוק יותר, אבל אם רגע נראה מה כן, בקו ישר מאיתנו רואים את עצמון, בעצם עצמון סגב, משמאל זה המועצה האזורית ורקפת, עוד יותר שמאלה זה אזורי תעשייה, שזה בעצם של תרדיון ולשם, של מה שהיה עכשיו שחיזבאללה יורה, אז אם היה אזעקות, אצלנו לא היו אזעקות, אבל כשהיו אזעקות זה היה קצת ליישובים ששם, כי חיזבאללה ירה פעם אחת לכיוון של רפאל, אבל לא עד אלינו, ואז היישובים שיושבים על הרכס שם, שזה שכניה, קורנית,
אז הם היה להם גם הזקות, יודפת שיושב, הררית, למי ששואל, רואים מכאן את הר עצמון, זה הגבוה גבוה ממול, וכל הרכס הזה עד הקצה זה הררית, ומי אמר שהוא ממצפן את הופעה? שאתה קרוב, מעבר לזה, אי אפשר לראות את זה מכאן, כי הרכסים הם, אנחנו עוד פעם הדרומיים, והיישוב הגדול שאתם רואים ערבי זה סכנין. זאת אומרת שרואים אותו מכאן. אנחנו מצד, כשנגיע למזרח, כי גם רואים מכאן עוד יישובים של משגב וגם כפרים בדואים, אבל רק בכללי, משגב בנויה היום מ-31 יישובים קהילתיים, שב-26 יהודים ו-5 בדואים. כל הבדואים... מה אחוז הארנונה שהם משלמים? הבדואים הם... לא, שאלה ברצינות. לא, לא, הם משלמים. אני חושבת שהם משלמים, הם גם חלק ממש מהמועצה שלנו. הם משלמים. חלקם בטח אולי קצת פחות, אבל הם לגמרי... הם בצבא וכולי, בדואים. אגב, רק אבל שנבין שכל כולנו, כל המשגב כולו, זה בערך הכפר שעב יחד עם קבול מסביב, וזה אחר כך נדבר על מה שהיה. שעב, שעב למוצא אתו שלכם? אני כבר לא מדבר, לא. אף יישוב מוסלמי, יש את קאוקב, כולם ממועצה בפני עצמה, כל אחד. מג'דל קרום, בעין העין, על הסד, כל אחד, וכל אחד זה 15,000 איש. זה שמל מורשת, איך נקרא? על יד מורשת? על מורשת. קאוקב. מועצה בקומית בפני עצמה. כל אחד. כל מה שזה לא בדואים. אגב, יש שם את האחוז הבגרות הגבוה ביותר בארץ. אחוז אז מה? בקאוקב או בבדואים את מדברת? זה ברור. אם המורה נתן את השאלה, אפשר? אחוז מה? אפשר לשאול? תמר, אפשר לשאול? מה? אפשר לשאול? בטח. מה לגבי צמחי פרחים פה בחורף? מהגבוהים בארץ. שערכי במסלול הזה. אז אני אומרת... מה? אני עוד פעם, המסלול הזה, אני מקווה שגם שאנחנו בקיץ וחם, תרגישו, תצאו מכאן שהמסלול יפה. ואתם מוזמנים מאוד לעשות אותו בתקופה אחרת. ומה קורה בחורף? יש פה הרבה פרחים או לא? המון. המון? כולו פריחה. עכשיו תגידי, מתי מתחיל תרשים ומתי... לא, איך אני יודעת? איך את יודעת? איך את יודעת מתי מתחיל תרשים? כל הארץ פרחים. בכלל? לא, יש שם קטע לגבי קרס. שאין. יש שם שילוט על קרס, ואח שהזכרת את התרשים. השאלה, איך את יודעת? התרשים הרי זה, אתה יודע, זה סילי הקרס. אני יודע, אבל ציינת תרשים. למה? אני אמרתי את התרשים. איך את יודעת איפה זה מתחיל? אני מכירה, לא, מבחינת, תראה, קטע, אתה תראה עוד מעט, אנחנו נגיע לשביל יאי שלום, שלקחתי שם כמה אורחים שלי, ואז נשבעתי שאני יותר לא מעיזה לקחת, אם אתה רוצה משהו אתגרי, כי כולו אתה הולך ככה. אתה מבין על הבולדרים ועל הסלעים, ואפילו אין לך את השביל בקטע. פה אתה תכף תראה שנעבור בין, אז זה נוח יותר. אוקיי. אחד אם תסתכלו פה עדיין ירוק, שהוא פשוט, השביל אותו ירוק ממשיך, ויש פה דרך שיורדת לשורשים, יורדת לנחל חילזון, ואם אתה איפה, זה שאמר לי שהוא רוצה ללכת הרבה ברגל? לא, לא, אתה. אז אפשר לעלות אחר כך דרך נחל חילזון לרכס הזה שאת רצית שיבנו שם היישוב ולעלות ליובלים, כי היישוב מולנו על ההר זה יובלים. יש כאן גם אבל יש כמה בתים של של בדואים. אז יש שביל ירוק שממש הולך, יורד למטה לחילזון, הולך את נחל חילזון ומטפס לרכס של יובלים. אנחנו נראה אחר כך מתצפית אחרת יותר טוב את האזור הזה. השביל השחור שהוא יפה, שכדאי לכם רק למטיבי לכת, ממש, למי שמחפש עוד דברים אתגריים, ועשה כבר את רוב המסלולים בארץ, יש כאן שביל שנקרא שביל יאי שלום. זה מסלול שעשה אותו נני, זה שדיברנו שעשה את השביל, יחד עם חבר'ה מבוגרים, שכולם מדריכים, שהיו למדו ביד בן צבי, וישראל יאי שלום היה מורה דרך שם ומדריך, שכולם סגדו לו. הבן שלו אגב חבר לנני, נני גם מורה דרך, הביאו לכאן חבר'ה מהם, כולל מתנדבים מצורית, ביניהם עידו בעלי וגם אני, ואז פה ממש, שזה מי ששאל אותי בין התרשים, פה ממש זה היה סבך נוראי, וזה היה הרבה יותר קשה. השלוחה הזאת שהולכת מעל נחל חילזון לכיוון קרמיאל, יש לה מסלול שהולך עד לצצפית על נחל חילזון, ועושה מעגלי, והוא ממשיך לקטע שאנחנו נלך בו, הוא ממשיך גם למטה יותר, יש צנירים, אנחנו נגיע לזה, אז הוא הולך בעוד צנירים יפים, ובעצם מתחבר, יוצא החוצה איפה שאנחנו
מסיימים את שביל ידי צורי. למה הוא זכאי למטיבי דרכת אקסטרה? לא, כי הדרך עליו היא לא שביל, אתה כל הזמן עולה על הסלעים. על בולדרים. תבין, אתה עולה על בולדרים, הדרך מאוד ברורה, היא מסומנת מצוין. השביל השחור בסימון. השביל השחור מסומן כל הזמן. רק בשטח. אני לא יודעת אם עכשיו גם סימנו אותו. השביל ידי צורית בוודאי. שביל יאי שלום, אפשר לראות אם הוא מסומן בנוח בעמודנה. מה שביל נקרא יאי שלום? מה? הוא מקביל הירוק. ישראל יאי שלום. יאי שלום כך שתשאלו. כן, שם משפחה זה יאי שלום. הוא נפטר מה? הוא נפטר. הוא היה כותב דברים, אז בכל תחנה, יש כאן 10 תחנות, בכל תחנה שמו קטע שהוא כתב. אמרתי לכם, בתחנות היו גם, יש כאלה אפליקציה שאתה סורק, והיה הסברים ש... נני היה חניך שלו? נני היה חניך שלו, ונני הוא זה שכאילו יזם את כל השילוט, וגם היום מתחזק, עוד מסלצל אליי ולידו, תעשו רגע את המסלול, תחתכו קצת וזה. השביל השחור הוא מקביל איכשהו לירוק במידה? לא, הירוק יורד פה, עוד כמה עשרות מטרים, יורד ימינה למטה, לשורשים. השחור הולך לך בקו גובה. זה יהיה שלום. יהיה שלום. השחור זה יהיה שלום. השחור זה יהיה שלום. הולך לך בקו גובה, מגיע לקצה, מסתובב ומתחבר לשביל ילדי צורי. סליחה, מותר לשאול, השחור הוא לא תחת סמה סימון שבילים של החבר. אני לא זוכרת אם היום כבר הכניסו אותו גם. אפשר רגע להסתובב. אבל אנחנו מכאן עוברים על הסובב שהוא יפה, אבל הוא ימשיך איתנו לתצפית מזרחה, נלך איתו הרבה צפונה עד שנגיע לתצפית הכי יפה מערב. אם הפרפרים מתחלק חצי שלו, החלק היותר מערבי והכביש הוא הכל גילון. כל מה שטיפסנו עכשיו שייך לגילון. מי ששם לב, היה שכונת בתים. גילון מאוד פרוסה בשטח ענק. יש קילומטרים בין שכונות מסוימות שלה, ואין רצף היום ביניהם. ממה זה נובע? מהשטחים של מג'ל קרום זה נובע? מה זה? זה נובע מהשטחים של מג'ל קרום? לא. יש להם, אני יודעת למה הם ככה. נגיד עכשיו הם הולכים לבנות שטח שיעלה מלמטה. זה הכיוון כאילו הזה. אתה מבין, השלב הבא שלהם. מהצומת? לא מהצומת, אלא מתוך גילון, מהצומת בכלל לא יורדים עד לשם. מה זה, חלקות לא שלהם? תראה, החלקות הן לא שלהם. תכף נגיד איזה כן חלקות. לא, בגלל זה יש את ההפרדה, אני אומר. לא, חלק מההפרדה זה בגלל שבחרו מטעמים של איפה הכי כדאי מבחינת עכשיו לבנות, איפה הדברים. ולא רק בגלל שלא היה, או כמו אצלנו, אתה מבין, רצו לעשות בשביל הפרפרים שהוא היה ברצף. הוא המהנדס של מוצא קדומים, אבל מסכים את השביל כל הזמן. וחלק זה, אבל משלימים עכשיו כל מיני, חלק מהדברים זה באמת רק איזה שטחים שלא שייכים. מי שכן עלה, היה לנו טיפוס עכשיו לא קצר, אבל כל הזמן היה עוד תצפית, שאני מקווה שהיה לכם כוח להסתכלתם. ראינו את הר גמל, שהוא טיול מדהים בפני עצמו. יש כאיפה מי שאמר לי שהוא רק היה שם. אז, והטיול יש לו כל מיני מקומות, גם מאוד מומלץ. היה שם, מי שראה מסתכל שהוא ירד, אז רואים את הגמל, ואחר כך רואים גם מגדל של הקרן הקיימת, שזה מגדל תצפיתנים של שריפות. פעם נתנו לטייל את זה. הכל זה יער החיוד. כל היער פה ממול נקרא יער החיוד, היער. והוא יורד אגב אחר כך לכיוון צומת החיוד, שביל יפה יפה. אני עובדת באקו, כשאני רוצה בבוקר שיהיה לי בכיף, במקום לנסוע 85 אם אני לא ממהרת, אני יוצא דרך שם, עוברת במקר שדדה ומגיעה לעבודה אחרי שכבר הייתי במלא טבע. יש שם יישוב קהילתי אחד. מה? יש שם ביער, יישוב. תלאל. לא, לא, רגע, לא לעשות סיבוך. כשנוסעים למעלה ביער, למטה לכיוון צפון, יש את היישובים הדרוזים, שזה ירקה וג'וליס ועוד כמה, תלאל צמוד ממש גם אליהם, והוא הראשון בירידה הזאת. עוד דבר רגע רק על המשגב, שלא יצא משהו שלא נבין. מה שאמרתי לכם שאנחנו 31 יישובים, בגדול, כמו שאמרה משהו, היישובים האלה הוקמו ביוזמתו של אריק שרון, שכמו שאנחנו יודעים בזמנו היה רגע... זה יותר... רגע? היה היישובים הראשון... רגע, תן לי לסיים, אחר כך תתקן אותי. זה יותר דוד לוי, שלוש שנים ארוכאי, אבל בסדר. לא, אבל רגע. הגרעינים הראשונים שהתיישבו היו גרעיני ביתר. גם בצורית, גם בגילון,
ושלא יהיה רגע ספק, היום אם יש בחירות לכנסת, 90% מהתושבים, לא משנה, הצביעו, או משנה שזה היה עבודה, או קדימה, או יאיר לפיד, או למשהו. זה לא מה שהיה בהתחלה, יש כמובן את ההארדקור, שסיפרתי קודם למישהי. הליכוד הגיע כבר, היה בזמן של בשולות של תוכניות של ההסתדרות הציונית. ואז שר השיכון היה דוד לוי. במקביל לפרויקט שיקום שכונות שהוא עשה, ואריאל שרון שהיה יושב ראש ועדת ההתיישבות כשר החקלאות, נתן פה פוש. זה לא אומר שמי שהגיע לפה הם מצביעי מחל, לא הגיעו פה מצביעי מחל. לא, היו ביתרים. בהתחלה, היו ביתרים. שוב פעם, הגרעינים הראשונים שהגיעו, הם כן היו גרעינים כאלה, פשוט הם היו רציניים. התארגנו כמו שצריך, באו לתנועה המיישבת ונתנו להם פסגה, כל אחד עם פסגה. היו שבע משפחות בכל היישובים, כמון, מחמלים, כולם כזה באותו הזמן. היישובים הלכו וגדלו וכמובן שינו את אופיים, זה משהו אחר. בכל המועצה שלנו יש יישוב דתי אחד מורשת, יישוב מדהים, גדול יחסית, והוא דתי לגמרי, הוא דרומה. לא, הוא הכי דרומה. של השמה אחרי, אחרי כל ה... מה שאת רואה פה, תהר של... כן. אחרי הרכש שאת רואה מכאן את יודפת, אז הם מעבר לזה. יש עוד יישוב אחד שראינו אותו בדרך, רק שוב, אי אפשר היה בחום ובזה לעצור, להתחיל להסביר על כל דבר. יש יישוב אחד, כי כשיימנו את שביל ילדי צורית והיינו בצניר, אז יש שם יישוב שנקרא יובלים, זה יישוב גדול, דומה אלינו. מעליו יש כפר בדואי גדול, ערב אל הרמשה, ומעליו יש את היישוב אשחר. אשחר, לא, מעל, לא. אשחר... הכי גבוה. לא, תאמין לי, אני מגיע לשם הרבה. אשחר, אשחר... לא ערב אל הרמשה, סליחה. ערב אל נעים. ערב אל הרמשה מפונים כולם. זה ליד קדמית. לא, זה לא באזור שלנו, זה בכלל לא מה למעלה. ערב אל הרמשה, לצערנו, ליד קדמית ומרת קשת, בכלל מפונה שם, חוטף הפגזות, שם קרת האסון, כי יושב שם הצהל היום, ולא הבדואים בכלל. אני מדברת ערב אל נעים, זה יישוב כאן, שהיה יישוב לא מוכר. כל היישובים הבדואים הוקרו והתחילו לבנות שם את הבתים. אז ערב אל נעים יושב בין יובלים לכיוון אשחר. אשחר אגב הוא יישוב שברעיון שלו היה שיהיו בו חצי חצי, כשקיבלו את האנשים חצי דתיים חצי לא דתיים, ומתוך הרעיון שיש סובלנות לפה ולפה, לא חייבים לנסוע בכבישים בשבת, אנשים עוצרים, אבל אף אחד לא יגיד לכם תעשה מנגל בחצר, אבל כמובן משתדלים. קיצור, יישוב עם סבלנות בקטע של דתיים, לא דתיים. הרעיון היה מוצלח? זה אשחר, תראו, וטוב. הרעיון היה הרעיון מוצלח? כן. כן, וזה יישוב מוצלח מאוד. הוא קטן, הוא בגלל המיקום שלו, וכולי, הוא לא מתפתח ליישובים גדולים. הגלגלים האלה, החולצה שלך, המתקנים האלה עם המתהפכים וכל זה. לא, זה משהו אחר לגמרי. יאיר אורבך. אגב, החולצה שלי למי שיש פעם שגם כדאי, לפני, כשאני הייתי בשנת שירות, זה היה בשנת 80, הייתי במצפה רמון. גם עידו בעלי, כאשר מפניי, הייתה לנו, היו מגיעים כל הבוגרים וכו', ופשוט אוטו של, שתכף אני אדבר גם משהו על זה, למרות שזה לא היה ערבי, חזרנו חזרה בכמה מכוניות הביתה, אחרי שבת שם, והיה רכב של הסיירת הירוקה, שכמו שאתם יודעים, הבדואים שנאו אותם, כי הם מפנים אותם והם מזיזים, ואז הגיעה מסעית של איזה בדואי, ראתה שזה אוטו של הסיירת הירוקה, למרות שלא היו שם אנשים מהסיירת הירוקה, וכולם היו חבר'ה מהגרעין, ועל יד משאבי שדה הוא בכוונה נכנס במסעית הזאת, בג'יפ, שלושה מהחבר'ה שלנו נהרגו, השאר היו פצועים, לצערנו אגב מהפצועים, אחד נהרג במלחמת לבנון שקרתה שנתיים אחרי זה, אחד נהרג אחר כך בקיצור, גם סיפור. אבל הדבר היפה שכן יש, לזכר אחד מהחבר'ה האלה שהיה טייל בסגנון הזה ותמיד ארגן את כולם, שקראו לו גילי פלדמן, מפתח תקווה אגב, התחיל עם החברים שלו משחק מחפשים את המטמון לזכרו, שכל שנה באים מי שרוצה, נוסעים רכוב ותוך כדי גם הולכים, יש תחנות במהלך יומיים, והצוות שמנצח צריך להכין את המשחק הבא, שזה בערך חצי שנה עבודה, כי כולם מטיילים ומכירים, זה לא לקחת לדברים, זה פרויקט אדיר, כמו שאתם רואים, זה כבר בשנת 2015 זה היה 35 שנה לטיולים, עכשיו אנחנו כבר הרבה יותר, זה פרויקט בכלל מקסים. אבל עוד פעם, כשנחזור משהו עלינו, אז כמו שאמרתי, כל שאר היישובים הם חילוניים, יהודים, אין קשרים ענפים בין כולם, יש לפעמים כן לא,
צורית גילון, אמרתי, אם יש משהו טוב שאני מברכת עליו אחרי 40 שנה, זה מאז השביעי לאוקטובר, יש פשוט תקשורת ובכלל, והכל משותף, מה ש-40 שנה לא היה כלום, כאילו, מרוץ משותף, הכל, בקיצור, נהיה ביחד, בתחילת הכוונה. אז ונסיים רגע במשפט אחד על המקום הזה. המקום נקרא על שם מיכל זוהר, בחורה שבשנת 2010, וזה גם מקשר עם השביל שאנחנו עושים, בשנת 2010 הייתה חיילת, בחורה מדהימה, עמדה עם עוד חיילים, באקו הייתה רכבת, לא היה עשתה רכבת לחיוד, מול הרכבת יש תחנת אוטובוס וטרמפיאדה שכל מי שיוצא עומד שמה, והם עמדו, לא, כמה חיילים, כי בדרך כלל רוב החיילים הולכים לתחנה הזאת, והגיעה מסעית של בחור יהודי ממורמר, שבא יום קודם לביטוח לאומי וביקש שיכירו לו בקצבה וכו', והוא כעס על הממסד ועל זה שהוא נלחם על הדברים האלה, והוא החליט שהדרך להתנקם בממסד זה להרוג חיילים, כי חיילים מייצגים בשבילו את הממסד. ואז הוא נכנס בתחנה, מה שהיום אנחנו מכירים מחבלים ערבים, אבל הוא לא היה ערבי, ופשוט הרג אז, הוא הרג ישר איזשהו קצין דרוזי ממרר, ומיכל הייתה פצועה אנושות, היא החזיקה עוד 4 ימים מעמד ונפטרה, והיו עוד כמה שנפצעו, אבל הם חזרו להיות בסדר. אז הבעיה בתוך לאומי נפטרה. מה? הבעיה בתוך לאומי נפטרה. המשפחה שלה שהם מבתיקי גילון, וגם אבא שלה היה מאוד מקושר. אבא שלה לצערנו נפטר בשנה שעברה מסרטן, אבל הוא היה טייס קרב מאחד מאלה שיש עליו הרבה סיפורי גבורה, ואחר כך הוא היה ראש רשות שדות התעופה. בקיצור, היה גם זוהר, מה? אודי זוהר? אודי זוהר. וואי, הוא חבר טוב שלי, הוא נפטר לו מסרטן. נכון, זה מה שאמרו. אז בקיצור, אז הם נגדם, יש להם את הקשרים הנכונים ואת הכוח הנכון, והם הפעילו שעשו כאן את המקום של המצפור עם המוצא החייה, ואז הוחלט גם לעשות את הסובב. ובעצם השיגו עוד תקציבים מהקרן הקיימת, והרבה תושבים שנרתמנו, קבוצה של נאמני ההר, גם מגילון וגם מצורית, וביחד נקבע מה יהיה הציר, אחר כך הקרן הקיימת, יש שבילים שראיתם, שזה שביל שפשוט עבר כמו מחפרון כזה ועשה שם את השביל, ויש שבילים כאילו שלא. אז כל השביל הסובב, שהוא לא שביל ידי צורית, שהוא יותר, הולך יותר נוח יחסית, אז הוא, כמו שאמרנו, 14 קילומטר, אנחנו הלכנו טיפה פחות, לא הרבה, זה 2 קילומטר להכי פחות, אבל הלכנו את המסלול יותר קשה, זה של ילדי צורית, כי הוא מה שאנחנו עשינו בזמן של ילדי צורית, כבר עושים 3/4 את הקטע הקל של הסביב הזה. זהו, אני מקווה קודם כל שכאן עוד פוסף רואים את חיפה, ורואים כבר את תמרה וכו', קדימה. בימים טובים רואים בית, אני את נווה שאנן את הבית שלי, אפשר לראות מכאן. את הבית של הרב שלי רואים. אני אומרת, לגמרי, בימים טובים אתה רואה בתים, למש ממש. אז אני מקווה שנהנתם, למרות שחם. והכרתם עוד אזור. איפה עידו? איפה עידו? מה זה השפיץ? עידו לא רוצה להגיד ספיץ'? איפה אתה רואה? איפה שהחורשה? לא, בער למעלה ממול, ברכס ממול, צד ימין. צד שמאל. ברכס? הכיוון שאתה רואה שם זה של יאו נביא, נו. מוחקה. מוחקה. רגע, אתה מוחקה. מוחקה, אבל היא לא, מוחקה, אתה רואה אותו מכאן שמאלה. אם אנחנו נזז, רואים פה את האוניברסיטה, אם תזוזו מהעצים אחר כך. את האוניברסיטה. את האוניברסיטה רואים בקלות, אחר כך רואים את המלונות, גן פנורמה וכו'. ושם ממש השפיץ והמוחקה. אבל איפה ישחרו? ישחרו את לא רק, ישחרו לכיוון שם. שחר בכיוון רמי, נכון? מה זה? סיבון רמי. לא, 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 שחר זה ממש מעל יובלים, הכביש שראינו שורשים. אם אתה עומד בשורשים ומסתכל, פשוט אתה לא יכול לעלות. אתה רואה את זה. פסגה אחרי זה, יש אנטנה. אלה ש... רק להגיד, שזה לא מצליח ביד. שלא ישקפו את זה אצל בני זוג שלו. רק להגיד, שזה לא מצליח ביד.
אליך, שיהיה לו מפתח ביד. לא ישכח אותו בתיק.